עצור, תאמים. פועלו ככל דרכה משפט, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אתה רוצה לדבר עם הפנים לשם? אתה מעדיף לדבר עם הפנים לשם? לא, הקהל פה. אשתו של איוב אמרה לו, גם את הטוב נקבל ואת הרע לא נקבל. קודם כל, מה הפירוש רע? אין אצל הקדוש ברוך הוא רע. אומרים המברשים, אומרים שם שהכוונה היא לא שזה רע, אלא זה כואב, כואב. האם נקבל את הטוב ולא את הרע? הרמב"ן כותב, אם לא נקבל את הרע, הרי זה כאילו אנחנו כופרים בטובתו של מקום, בצדקתו, ונאמר מקראהו. המנוחה נמצאת כאן, ידע לקבל גם את הכואב, כמו את הטוב. לא כולם יודעים שבתאונת דרכים נהרגה הבת שלה, המיוחדת במינה, ובעלה החתן, אח שלה. גם הוא נועד לגדולות. היה דיין, תלמיד חכם גדול, ושני ילדים שלהם נהרגו בתאונת דרכים, וכשבאו לנחם, והמנחמים לא ידעו מה לומר. היא אמרה, האמא שלנו אמרה, היא לא יודעת למה באו לנחם. הקדוש ברוך הוא לקח אותם. גם המנוחה חיה ככה, לקבל את הרע ולקבל את הטוב, את הכואב, לא את הרע. בכל מצב שהוא, ברוך השם, המצבים היו טובים בדרך כלל, אבל גם כשכואב, מקבלים. הילדים שלנו, הנכדים, הנינים, התפללו כל כך, אי אפשר לתאר, התפללו בימים האחרונים. ההרגשה שלהם היא כאילו, השם לא קיבל את התפילות שלנו. התפללנו,
הוא לא קיבל. אני אמרתי להם שוב ושוב, הקדוש ברוך הוא שמע את כל התפילות, והן גנוזות אצלו גם עכשיו. אבל הוא יודע יותר טוב מה טוב בשבילנו. אנחנו מאמינים בכל הלב שהקדוש ברוך הוא שכולו טוב, ודאי שהחליט שזה הטוב. אדם יסודו מעפר וסופו לעפר. והשאלה הגדולה היא, כל אחד מעלה על דעתו את השאלה, סופו לעפר. שמה שנתת בי תורה היא, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה עתיד לתלה ממני. הנשמה עולה לשמיים, לגזעי מרומים. מה הפירוש? אדם יסודו מעפר וסופו לעפר. התשובה היא, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם כדי שתהיה לו בחירה משני חלקים, חלק אחד הגוף, החומר, וחלק שני הנשמה הטהורה. הנשמה שנתת בי טהורה היא, לא רק שהייתה טהורה, כל אחד מאיתנו אומר היא טהורה גם עכשיו. אלא מה? הגוף, החומר, זוהי המלחמה, הבחירה. סופו לעפר, הגוף סופו לעפר, אבל החלק העיקרי, הנשמה, עולה למעלה. מי שישתדל ללכת בדרך השם, נופלים, אבל עולים בחזרה. המטרה היא להתחבר יותר ויותר לקדוש ברוך הוא. הרבנית השתדלה והשתדלה, אמנו, סבתנו, השתדלה והשתדלה להתעלות ולהתעלות ולהתרמם, וזכתה לכך. אבל אין סוף לרוממות, אין סוף. נשמה טהורה, דמות מופת, תמיד תודה לקדוש ברוך הוא, תודה לכל אחד, הקטנים והגדולים, תודה. וזה רוממות, זו רוממות גדולה לחיות ככה. לא רק לומר בפה, תודה לקדוש ברוך הוא באמת על כל מה שהוא עושה. הילדים הצאצאים, שברוך השם הם מספר גדול מאוד, בלי עין רעה, אהבו את אהבת נפש, זה לא מצוי. ממש אהבת נפש. באו, ניגנו, שרו עם כל הלב. כולם מרגישים שבויים. אבל איך זה קרה? למה אוהבים אותה? מה קרה? מה נשנה מכל מקום? התשובה היא, כי אהבה אותם, והם ראו שזה לא סתם אהבה, זה אהבה מן הלב, אהבה כאישה גדולה, ולכן ירגישו שכשבאים אליה יש משהו מיוחד, ותמיד דיברו על כך שבאים הביתה מרגישים את הרוממות שלה. זה אומר הרבה.
זה אומר הרבה מאוד. כמה שהיית מרוממת, אוהבת, אוהבת את הבריות, וממילא מרגישים אהבה גם לקדוש ברוך הוא, וחיים אחרת. תודה ותודה ותודה. ואל תתשאל מהשם אלוקינו לנצח, בקשה לעתיד גם כן. אני אומר לנכדים, כל המשפחה, בעיקר לנכדים, שכפי שאמרנו קודם, אל תחשבו שהאימא, שהסבתא, היא כאן. הגוף שלה כאן. הנשמה שלה עלתה למעלה. כי ככה הקדוש ברוך הוא החליט שהגיע הזמן שטוב לה שהיא תעלה למעלה. אני התאכזבתי, חשבתי שנזכה שנינו לצאת לקראת המשיח. עדיין אני מצפה שאני לפחות התפילה שלה, התודה שלה, כפי שאמרנו, והציפייה שלה על משיח, לגילוי כבוד השם, היו כל כך תלויים בקרבם, כדבר פשוט, ודאי. ואז היא מלאת אהבה, או מרוממת, או משהו אחר, מאשר אנשי הרחוב, וגם אמהות וסבתות. לא מצוי, כפי שאמרנו, עד כדי כך מלאה אהבה, אהבת הבריות ואהבת השם. מטרת ההספד זה גם לשבח את הנפטר, אבל בעיקר, אני אומר את זה בעיקר לילדים, לנכדים ולנינים. אני אומר להם, זה לא העיקר, העיקר זה להתרומם, להשתדל גם כן להיות דומים לה, לאהוב את השם, להתפלל, להגיד תודה כמו שצריך. זו המטרה של ההספד. ולכל הציבור שנמצא כאן, שבאו לכבודה, גם כן אפשר לומר, בא חבקוק ומדן על אחת, וצדיק באמונתו יחיה. מכל התרי"ג, על מה עובדים, ממילא כבר קשורים לכל התרי"ג. אבל על מה עובדים? וצדיק באמונתו יחיה, אמונה באמונה באמונה. אבל להאמין בשם זה לא כל כך קשה. כל מי שנמצא פה מאמין בשם. אבל צדיק באמונתו יחיה, לחיות חיי אמונה. להרגיש שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, שהוא עושה את הכל. שהוא נמצא איתנו תמיד, בכל העולם, אבל גם איתנו. אם אני יכול לדבר, זה הקדוש ברוך הוא. אם אני יכול לנשום, זה הקדוש ברוך הוא. לחיות אמונה, לחיות אמונה. אפשר להגיע, אין לזה סוף, אבל אדם יכול להגיע לזה. לפי דרגתו, לאט לאט עולים ועולים ועולים, אין לזה סוף. אדם שחי חיי אמונה, החיים שלו לגמרי אחרת. קודם כל מנוחת הנפש, שזו מעלה גדולה, בפרט בדור שלנו. מנוחת הנפש, ממה זה נובע? מאמונה. אני יודע שמה שעושה הקדוש ברוך הוא זה טוב. וזה גורם לרוממות, זה גורם לקבל כל דבר, כפי שאמרנו בתחילה, אם כואב, גם אם כואב, הטוב נקבל והרע לא נקבל, כל מצב שהוא.
ואנחנו משתדלים. אני משתדל, ואני מקווה לעבוד על כך יותר ויותר, לחיות חיי אמונה ולהרגיש שהטוב של הקדוש ברוך הוא יודע מה טוב בשבילנו, וכל דבר שאנחנו עושים יש לו השפעה בעולמות עליונים. דבר טוב שאנחנו עושים בעולמות עליונים כתוב גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה. לכאורה זה הפוך. אדם שלא מצווה ועושה, הוא עושה חסד עם השני, או שהוא צריך לעשות. תוספות אומרים, אבל הרמח"ל אומר פשט נפלא. אדם שמצווה ועושה, זה לא שהוא מקיים את המצווה בלבד. בעולמות עליונים הוא גורם אנחנו לא יודעים למה, למהפכות, לשינוי בעולם, לשינוי לא רק אצל האדם עצמו. חי באמונה, צדיק באמונתו יחיה. אדם שלא מצווה, אין לו כוח לעשות פעולה כזאת. הוא עושה, אבל אין לו השפעה כל כך גדולה. אבל אנחנו צריכים לדעת את זה, לחיות את זה. כל פעולה שאנחנו עושים, כל פעולה, לא נדבר על רע, הטוב, הטוב, הטוב. כל דבר קטן, יש לו השפעה עצומה. אדם שחי חיי אמונה, הוא מקיים מצוות קידוש השם. תמיד אנחנו אומרים, למות על קידוש השם מתים פעם אחת, אבל לחיות על קידוש השם זה קשה, קשה. הגמרא בסוף יומה אומרת, זהו חילול השם, וזהו קידוש השם. פלוני שלומד תורה, וגם מעשיו, אני לא זוכר את הלשון, גם מעשיו נעים ומתוקנים, מתייחס לבריות, וכל הנהגתו, מה אומרים עליו? פלוני שלמד תורה, אשריו, אשרי רבו, אשרי אביו, קידוש השם. לעומת זאת אדם שלמד תורה, אבל לא רואים עליו את החיבור לקדוש ברוך הוא, מה אומרים עליו? פלוני שלמד תורה, אוי לאביו, אוי לרבו. מצוות קידוש השם כולנו מצווים, בפרט בדור כזה שאנשים לא יודעים בכלל, או לא רוצים לדעת, מה זו תורה, או מה זה רוממות, או מה זה עבודת השם, או מה זה ציפייה לגילוי כבוד השם. לא יודעים. אבל אם הם רואים קידוש השם, הם מתפעלים, ואולי זה משפיע. על כל פנים, אנחנו צריכים לחיות בצורה כזאת. לחיות, להשתדל, לעשות קידוש השם בכל מעשינו. והאימא של המשפחה, והסבתא השתדלה, ובאמת ראו עליה, מי שבא, אני חושב שהוא פלונית שלמדה תורה, פלונית שהתחברה לקדוש ברוך הוא ואהבה את התורה. כמה היא אמרה לי, כמה היא שמחה, כשהייתי בא מהכולל צעיר, היא הייתה אומרת, היום לא למדת כל כך טוב. מאיפה הוא ידע? היא לא ראתה על עצם. את השמחה, היא לא ראתה על פניי. התחברת לתורה, וזה היה נכון. כמה היא אהבה את התורה, כמה אהבה שהבנים יושבים ולומדים תורה, והנכדים, היה לה כל כך הרגשה נפלאה. הקדוש ברוך הוא יעזור, שתהיה נשמתה צרורה, נשמתה של אותה אישה גדולה, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, תנוח בשלום על משכבה, ונזכה כולנו לראות את האור הגדול במהרה בימינו, אמן ואמן. אחיה הרב קוק, ראש ישיבת מאור התלמוד רחובות.
השם נתן נתינה, כל החיים איתה, והשם לא כך, כמו ששמענו כעת, חיים של איך להסתכל עליהם, צורה של לדעת מה צורת החיים. הצורת החיים, עצם ההספד שעומדים כאן להספיד, שבחודש ניסן לא מספידים רק חכם בפניו. הספד על התורה שנלקחה, על מה שחסר לנו, על תורה שנלקחה, חכם בפניו. וכאן האחות, איך צדקת לברכה, כל המציאות שלה, כל ההוויה שלה בכל רגע ורגע, אשת חבר כחבר. הם רצו לדעת לא מה שכתוב בהלכה, אלא לראות את זה בחיים, לראות איך נראית כחובר, איך שמשתקף החובר, שיחיה בתוך האשת חובר. אשת חובר כחובר בכל המציאות, בכל ההנהגה. יש תוירו, יש אבוידו שבלב, תפילה, גיוס חסודים במושג הרחב שלו, שכולו דאגה לאחרים, ממש לצורת החיים, זה הכל ביחד. מתחילה ועד סוף. והחינוך הזה שנחדר ונמצא, מוכרח להגיד דברים, שמענו פסק הלוכה שבחיים, ממורנו ורבנו, גיסנו, שמלמד אותנו כל החיים, אורכוס חיים, בתוך הבית הגדול הזה, שהיא שותפה, זכרה לברכה, בכל מכל כל, שמתאספים, כל הצאצאים, כולם, בחג הפסח, כדי לקיים את והגדת לבינכו, ולמסור את הנתינה של אמונה, של תורה, לכל הדורות, לחיות את זה, לחיות את החיבור, ליציאת מצרים, למאמר סיני, לתורה, עם כל המעלות שלה, הקביעות הייתה לא לבטל, מתוך ידיעה שיש עם תקווה לרחמים, וידיעה שיכול להיות שזה יהיה, וצריך גם בתוך הימים של השבעה, צריכים להמשיך לקיים את זה, מכיוון זה לימוד שכיוון שבאמת זאת הייתה המציאות של כל החיים שלה, מתחילוסו ועד סוף, וההמשך של החיים שלה, של כעת עולה, זה סעו הימה למנוחות, עזבו אותנו, להנחות, כמו שהוא אמר, כמו שמענו ממורנו ורבנו גיסנו, כשדיבר על רב שמחה, ואיננו כי לקח אותו אלוקים, איננו איתנו, אבל כי לקח אותו אלוקים, איתנו איננו, אבל לעמוד ולהשריש בתוך כל הכאב, בתוך כל המציאות שאנחנו חיים בה, להשריש בתוכנו את המציאות האחרת, כי לקח אותו האלוקים, אבל אצל אלוקים הוא נמצא, ושם הוא חי, הוא יקום ותהיה, יקום ויחיה, ואיננו כי לקח אותו, אז ממילא יש מה זרו בחיים, להמשיך לקיים, כי זאת הייתה מציאות החיים, וזאת החיים, אבל את כל זה אנחנו נחסרנו אל הכאב הפרטי, הצער של כולנו, עם כל ממש אפשר מותר להגיד הכלל ישראל, מאות התלמידים ואולי אלפי עם דורותיהם שחיו ובתוך הבית חיו את חיי הבית שהרגישו כולם, היא זאת חוכמת נושים שבנתה ביתה, שהבית כולו יהיה בית לכל מי שנכנס אליו, אם הוא המשפחה
ואם הוא לא מהמשפחה וצריך לתת בגלל שהוא אם הוא תלמיד, שתלמידים כמונים לא היה דרושה אצלה מתוך השותפות, זו הייתה מציאות של חיים. ואם זה היה מישהו אחר ובשעה שהיה צריך בשעתו לעמוד ולמצוא לדבורה שיודעים שהייתה את הבית שנשארה לבד, לא היה שום ספק בכלל אצלה, זה לא היה צריך להיות דיבורים שהבית, ולא לתת את הבית, מי שמבין מה שזה, לתת אותה, לתת לה את ההרגשה של הכרת, לבטל את האני שלי לגמרי, להרגשה של הטבה לאחרים, היא הכרת הבית, לא אני, לתת את זה, את ההרגשה עם כל החיים, לתת לאדם את כל הכבוד, בלי שום, בפירוש שזה לא לתת משלי, יש אדם שנותן, אבל הוא נשאר, יש אדם שכל המציאות שלו זה הליכה כמו שם בדרכי השם יזבורך, מהו הפעתו, אז הוא כולו חסד ונתינה לאחרים, דבקות בהשם יזבורך שהיא דבקות והליכה בדרכיו עד הסוף בלי שום שיעור בכלל, לתת ולתת ולתת, ועם זה לשמוח ועם זה לחיות, לא איזה ויתור של הרגשה, אלא להראות, לחיות את המציאות שאלה החיים, שאין מציאות אחרת בכלל. כל המציאות היא זאת של להיות שותפה בתוירו, ואם זה היה בתורה של אצלנו הגדול, ששנים אנחנו יודעים, יש שנים יותר מאוחרות, אבל השנים הצעירות עם הקושי בתוך בית לעמוד ולסדר את הכל בצורה כזאת ששום דבר שאפשר לצאת מהבית לשעות, שעות, ימים רצופים של תורה ותורה ותורה בלי שום הפסקה, ולדאוג לכל דבר מהצד שיכול להפריע לזה, והכל בשיא האצילות והעדינות, אבל בנחרצות כזאת, ממש בצורה שזה היה ברור, ולתת הרגשה לכל אחד שלא שהוא מוותר, שכך צריך להיות, ושבכלל לא יכול להיות אחרת, ואי אפשר בכלל לחיות חיים אחרים, אם לא חיים של מסירות לתורה. המצבים כל מיני מצבים של להעריך בהם, שזה בלי זה אי אפשר לעבור אותם, אי אפשר לחיות אותם, אם לא עם ההרגשה הזאת, שנמשכת שנים על שנים על שנים, לא יום ולא יומיים ולא חודש ולא שבועיים, שנים, ובעצם באמת, מכל, אפשר להגיד, מתחילת החיים ועד סויפו, עד הרגע האחרון ממש, כל זמן שהנשום בקיר בי, מוידה אני לפניך, השם אלוקיי, זה הרגישו הרי בפעם כשבאנו אליה והיה באמת כל עוד שהנשומו בקרבי, וחוץ מהנשומו שבקרבי כבר לא חי שום דבר מסביב, רק הנשומו, ובתוך הנשומו הזאת המאור פונוב, הנשומו שנוסעתו בי התהוירו היא העירה וזרחה, כשעמדו לידה היה צריך לצאת לחזור בחזרה, ולא, אבל צריכים להתפלל, אבל היא חיה בשיא החיות שלה את הדקות שהיא פגשה ואת הדקות שהתעוררה לפגוש מישהו, הכל בשיא החיות, כי זה היה נקודת החיים, זאת הייתה מציאות החיים, זאת הייתה צורת החיים. אם היה צריך לפתוח את הבית לאנשים אחרים, ואחר כך לאמא, זכרה לברוכו, שהיה צריך בית, אז שוב היה פשוט בכלל בלי דיבורים, ששם הבית ושם היא תהיה, ושם תהיה עם הדודה, בוטל ומבוטל למה, כמו להגדרה לצוין השם, ללכת בדרוכוב, ללכת בדרוכוב של חסד, אבל לא, יש כאלה שעושים כבר שזה מצווה, ודאי שזה מצווה, אבל יש כאלה שזה הרבה, המצווה היא להגיע למצב שזה המציאות של החיים שלי ואין בכלל שום דבר אחר בחיים. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, ללכת זה לדוב קובו. כל ההנהגה וכל הדרכים האלה היו מציאות של החיים שלה, ולכן היא לא שרו גם בשעה שהגוף כבר אולי בכלל לא פעל, ואולי פעל משהו, אבל הנשומה שהעירה, שזה היה המציאות, נשומו תהוירו היא, אתו ורוסו, אתו יצרתו, אתו נפחתו, אתו משמרו, עושית ליטלו ולהחזירו בי, להוסיד לבוא הנשמה הזאת, כשהיא חיה, אז היא חיה שמה, ואתו עושית להחזירו, כי כשחיים את חיי הנשמות, אז נשאר זה צורה אחרת של חיים, צורה אחרת של לא ככה יש אלוקים, צורה אחרת של עולם נצחי, כל המציאות היא אחרת. והמציאות האחרת הזאת, שאנחנו כעת מפסידים אותה בתוכנו,
אבל אנחנו מצד שני חיים אותה, כיוון שהדברים נחקקו ונשארים חיים בתוך כל מי שראה, כל מי שנכנס, כל מי שביקר, זה לא משנה בכל פעולה שהיא, ואין כאן המקום, כל אחד באופן פרטי, אני, במצבים שיש לאנשים צעירים ובחורים, מצבים הכי קשים, הכתובת הייתה הבית, ייבדל לחיים הטובים ארוכים, ניסינו, אבל שם ידענו שנמצא את המקור לחזור ולחזור ולחזור, פתוח, היא בייסחו פתוח לרבוכו, אין פרטיות, יש חיים כלליים, יש חיים, מתחיל המעגל מתוך המשפחה, שכולם ברורים וכולם עושים רצון קוינום, ואת כל זה לגדל מתוך המציאות שלה ביחד בתוך הבית, ואת כל זה להמשיך לאחרים, זה היה דרך חיים, שככה חיים וככה עוברים את כל שנות החיים ממש ממש ממש. אני חושב שלא זכור איזו תקופה שלא היה עם הדרכים שלה, עם הניסיונות המיוחדים שלה, עם הקשיים המיוחדים שלה, ואת כל הקשיים האלה היה לעבור מתוך ידיעה שזה מה שבאמת הטוב האמיתי, שבלי זה אי אפשר לדעת שהחיים הם חיים, שכאן חיים, כבר לא שאחר כך יבואו חיי נצח, בונים כל רגע, חיים כל רגע, ולא חיים את המחר, אלא הנצח הוא חלק מהמציאות של היום, לא שיש כאלה עושים מכינים למשהו, ממילא נוצר האדם שהוא חי אחר כך לנצח, בונה את עצמו להיות אדם אחר, כל אלה, זה היה ממש דוגמה חיה, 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 לכאב הפרטי שיש לו, חסר לנו אותה, חסר לנו, אבל בעומק מרגישים גם בתוך החיסרון הזה כמה חסר לנו את מי שמאיר, הוא מאיר לאחרים ומראה לנו במציאות שלו, בהוויה שלו, בכל מה שהוא עושה, איך צריך להיראות איש חובר כחובר ריבוד הלכוין תאים ארוכים, אבל איש חובר כחובר, לא איש כחובר ממש, זה בשעה שזה ממש נהיה ככה, אז זה נהפך להיות מציאות אמיתית, שאין מציאות אחרת. והולך לפנייך צדקך, הצדק שלך כבוד השם יאספך. מי שככה חי לוקח, יוצא לקראתך, כבוד השם יאספך, ושם תמשיכי לחיות, והקדוש ברוך הוא יעזור ששם תהיה לימליטות יושר עלינו ועל דורותינו, להמשיך את כל צורת החיים הזאת שתימשך, והקדוש ברוך הוא יחזק אותנו ויחזק את כל המשפחה, ושנוכל באמת לחיות, להמשיך את הדרך שלה, וזה יהיה לה לזכות ולחיים עד שיהיה הזמן של בילה מובס לנצח, ומוכו השם אלוהיקים דינו מעל כל פונים ונוימר עומד. יש עמדות של בקבוקי שתייה מסביב לקהל. הגאון הרב נבנצל, רבה של העיר העתיקה. סליחה? סליחה? מקווה שזה יקלוט. הספד גדול וכבד, איש את חבר, חבר, ואמא של תלמידי חכמים ראויה הספד גדול. אבל מה נעשה שלפני יומיים היה היורצייט של מרים הצדקת, והגמרא לומדת ממרים שתכף למיתה קבורה, שלא מעריכים בהספד על אישה. לכן נבקש ממנה שתהיה מליצת יושר עלינו על כל מעשים הטובים שעשתה, זכות התורה שיש לה
במעשה בעלה הגדול שליטה, במעשה בניה ונכדיה, היא שוטפת בכל הדברים האלה, שתהיה מליצת ישר עלינו. ותקרא לה בקץ הימים במרב ימינו, נזכה לאכול מן הזבחים ומן הבשרים במרב ימינו, אמן. אמן. בנה הרב בן ציון. מה קרה? איפה בן ציון? חכי! איפה בן ציון? כיוון שלנו קצת. אבל הוא רוצה כסף. צביקה שם, צביקה שם. וגם חצי לכיוון קצת. צביקה שם. צביקה שם. אמא, אין מי שיכול להשיב לך על כל הטובות לאין סוף שעשית. רק הקדוש ברוך הוא לבדו, על הנתינה המוחלטת שלך לאבא שלי, שיחיה, שיבדל לאורך ימים טובים, לכל הצאצאים, לכל הבנים, לכל צאצאי הצאצאים, נתינה מוחלטת גם לתלמידים שהם ממש לכם כבנים הם וצאצאיהם. אמא, היית אור גדול מאוד, מתוק מאוד, בחיים של כל כך הרבה אנשים. של הבנים, של הנכדים, לכל אחד ואחד לחוד, לכולם ביחד, לכל כך הרבה אנשים. עכשיו האור הזה שוקע. אבל הוא ימשיך להאיר בליבנו לעד. אמא, אני בטוח שאם היית יכולה, היית אומרת, תודו לקדוש ברוך הוא, הארכתי ימים, כל כך הרבה צאצאים, כל כך הרבה זמנים יפים, מאושרים, מרוממים, חגים מתוקים, פסח, ימים נוראים. איזה אושר היה לך לראות את אבא מתיר בתפילה ואותנו סביבו. ואנחנו באמת מודים לקדוש ברוך הוא על האור הגדול הזה שזכינו לו. אני בטוח שהיית מוסיפה ואומרת, רק דבר אחד אני מבקשת, שתשתדלו הלאה ללכת בדרך השם, אתם, צאצאיכם. אמרתי, כולל התלמידים שהיו לך כבנים ממש, והצאצאים שלהם כצאצאי צאצאייך, יחד עם אבא שיבדל לאורך ימים טובים. ואני רוצה לסיים בבקשת סליחה בשמי, בשם כל מי שרוצה שאני אגיד בשמו. הרבה ילדות עושה, גיל ההתבגרות, בתקופה האחרונה אולי טיפול שאינו ראוי. בטוח שאת מוכלת, ויהי רצון שבעת שתעלה רצון לפני הבורא יתברך שמו בתחיית המתים, נשוב לראותך ולהתאחד איתך. בנה הרב משה.
לא? תסתכל לכיוון שם. אבל לכיוון שם. אתה לא רוצה שאני אחזיק אבא? אני מאוד רוצה לכבד אותך, אמא. אני יודע שמה שאני אגיד זה כלום. אני אחזור על מה שנאמר. ואני מקיים את רצון אבא שליטה. אמא אהובה, אמא מסורה, אמא דואגת כל כך. אמא שמשמחת כל כך את כולם. אמא מלכותית. כל היופי הזה היה באישה אחת שקראו לה אמא. איזו זכות שזכינו לחיות בצילה של אמא כזאת, יחד עם אבא שיחיה והרחמים. כולם יודעים שכל החיים שלה, ההנאה הכי גדולה בעולם זה לתת ולתת, היא לא חשבה על עצמה. כל מי שנכנס לבית שם, גם סתם אנשים שביקרו, גם פועלים, חיפשו סיבה לבוא עוד פעם, דיברו על ההרגשה הטובה שיש שם בבית. הנתינה שלה, בראש וראשונה, לאבא שיחיה, שאי אפשר לתאר בעולם. מי שלא יודע, לא יבין בכלל, ויחשוב שאני מגזים, אי אפשר לתאר בעולם. היא חוותה עם אבא את הכל. השמחה שלה זה אבא. תמיד שאלו אותה איך היה בשבת, איך היה בחג, איך היה... אבא היה ככה, אבא זכה, אבא התפלל, אבא למד. בתקופה האחרונה, הייתה בתשישות גדולה, היה לה קשה לדבר, והתקשתה, ממש התקשתה להוציא משפטים שלמים. אבל מה שהיה תמצית דמה, היא דיברה בשטף ממש. תמיד כשבאנו, זה היה, אבל איפה אתה יושן? ואכלת? ממש, היא בקושי הוציאה מילים מהפה. כשפתאום היא ראתה את אבא, אז היא אמרה, יש לך מרק בפריג'ידר, יש לך עוף בפריג'ידר. לא שהיא הכינה, היא כבר לא יכלה להכין, אבל זה התמצית דמה. אבא אמר לה, את חושבת רק עליי. אז היא אמרה, נכון, כי אתה לא דואג לעצמך כלום. אמרתי לה, שמפריעים מאוד לאבא בתקופה האחרונה. אז היא שאלה למה, אז אמרתי, כי תמיד אל תשגח שלא יפריעו לו. אז היא חייכה בצער. והמשכנו כמה דקות, ואז היא אמרה לי, היא לא דיברה, לא הוציאה מילה כמעט, אבל אז היא אמרה לי, אז עכשיו צריך ללכת כדי שאבא יוכל להמשיך ללמוד. זה התמצית המאה, כבר כשהייתה באפיסת כוחות גמורה. כשאבא היה באיזה מצב שהיה חשש מאוד לבריאות והדאגה גדולה. ראו אותה עומדת ליד הספרים, ליד הגמרות, ומבקש להמשיך ללמוד בספרים האלה. זה ממש היה משוש חייה. בשבת, בתקופה שלפני האחרונה, היו להם הרבה שבתות שהם היו לבד, הם לא רצו שיבואו. זה היה תמיד, מי בשבת איתכם אתם לבד? לבד? הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. אחרי שבת שואלים, איך היה בשבת? מה היה? אז היא אומרת, אני מסתכלת על אבא בסעודות, אני מסתכלת על אבא כשהוא לומד, הוא מלאך. זה היה החוויות שלה, זה היה השמחה שלה, והיא הקרינה את זה לכל המשפחה. מי לא בא לדבר איתה, לשפוך את הלב לפניה, גם בשביל לקבל עצות ולא רק בשביל לדבר לפניה. היא חוותה עם כולם. הבכי שהיה כאן היום זה גילוי אהבה עצומה. הם לא בחרו רק הבנים, בחרו הנכדים והנינים ובני דודים ובנים של בני דודים ותלמידים ובנים של תלמידים.
בוכים כי מחזירים לאהבה שהקרינה לכולם. התקופה הזכירו פה, של דודה דבורה, שהייתה אישה אלמנה בלי ילדים, למעלה מ-20 שנה. לא ידענו להעריך את זה בתור ילדים, וכך גדלנו. היא הכניסה ממש, היא הייתה המשנה למלכה, דודה דבורה הייתה בראש, והיא הייתה ממש מתחתיה. זה לא יאומן איזה מידות, זכינו לגדול ככה. זה מחייב גדול. אם חס ושלום לפעמים דודה דבורה הייתה נפגעת או משהו, אמא הייתה בוכה, אנחנו זוכרים את זה, בוכה ובוכה ובוכה, שדודה דבורה נפגעה. איזה נפש נקייה. אני רוצה לסיים הרגשה לגבי פסח. כולם יודעים, או לא כולם יודעים, המשפחה יודעת כמה חשוב לה האיחוד של המשפחה, בשמחה, ברוממות, סביב אבא ואמא, ואי אפשר לתאר כמה זה נותן למשפחה, אי אפשר לתאר. בשנים האחרות, שנה הקודמת, כבר שאלו, כל עוד הקדוש ברוך הוא יזכה אותה שזה אפשרי, היא רוצה שזה יהיה. הרגשה שהקדוש ברוך הוא מזכה אותה, הלוואי ונזכה, גם שהיא לא בחיים זה יהיה. הקדוש ברוך הוא לקח אותה, להראות לה מלמעלה איך נראה הפסח שהשקיעה בה כל החיים, בעזרת השם, שהיא גם יהיה ברוממות. הסביב אבא שיחיה וארך ימים. כל האוהבים כאן מלווים אותך, הרבה אוהבים שלא נמצאים פה. אבל המעשים הטובים שלך, המידות התרומיות שלך, אהבה לכולם, כולם מחזירים לך אהבה. המסירות לתורה של אבא ושל כל המשפחה, זה מלווה אותך עכשיו. ותשחק ליום האחרון, שתנוחי בשלום על משכבך, שנזכה כרצונך יחד עם אבא, להמשיך לחיות חיים יפים של אמונה ושל רוממות. הלוואי, תעמדי בשלום ותלכי לשם. תנוחי בשלום על משכבך, הלוואי בקרוב נזכה לקץ הימים. בנה הרב נתנאל. אמא, ישבנו עם אבא שליטה לכתוב מודעה. איך אפשר לתמצת בכמה מילים חיים גדולים כאלה? התואר הראשון שבחרת לעצמך בחיים זה אשת חיל עטרת בעלה. כל כולך היית אשת חיל, היית עזר כנגדו במחשבה, בדיבור, במעשה. כל המציאות שלך היה לדאוג איך אבא גודל, איך את שותפה בזה שאבא גודל עוד ועוד, בתורה, בעבודת השם, שלא יפריעו לו, כמה כל הזמן דאגת לזה. ידעת שכל כך הרבה רוצים לשמוע אותו, וכל כך הרבה רוצים ליהנות ממנו, אבל את אומרת, איך אפשר להפריע לו ללמוד? הוא באמצע ללמוד. וכולך היה מסירות, כדי שאבא יוכל להרבות כבוד שמיים, להעמיד תלמידים. זכינו אנחנו, וזכה כל מי שראה את אבא שליטה ואת אמא, איך זכו שכינה ביניהם. מי שזכה ראה את זה פשוט בחוש.
ועכשיו בתקופה הזו האחרונה, בלי מילים, בלי דיבורים, פשוט ראו את השכינה שביניהם. התואר השני זה אמא. כמה זה כלול, כמה כלול. אצל כל אחד אמא זה אמא, אבל כמו שדיברו, אמא הייתה בכזאת מסירות לכל אחד ואחד, במחשבה, בדאגה, כל אחד שיהיה לו מה שצריך. והעיקר שכל אחד יגדל ויגדל. כמה שהיא הייתה אומרת לנו, תסתכלו על אבא, תראו את אבא, אבא נוהג ככה, אבא עושה ככה, אבא שמח ממך כי אתה לומד טוב, או חס ושלום להפך. בזה היא הייתה עסוקה, אחרי שהיא הייתה אשת חיל עטרת בעלה, ותוך כדי כל הזמן להיות אימא ולגדל את כולנו עד אינסוף. התואר השלישי זה סבתא. איזה סבתא לכל נכד ונכדה, ואחר כך נינים בלי עין הרע. כל אחד באופן אישי. הזכירו כמה רואים את האהבה, והיא גם בתקופות האחרונות היא אמרה, אבל אוהבים אותי, היא הרגישה את זה. ובאמת זה היה מכוח מה שהיא אהבה בלי סוף. כל אחד בפרטים הכי קטנים ופשוטים גם, איזה מתנה מתאים לו, ומה הוא אוהב לאכול, ומה מתאים לו בשביל שזה יעזור לו. ושוב, העיקר כל פעם, בכל הזדמנות, היא אמרה, הם יכולים להסתכל על סבא, לראות את סבא, לגדול, אם הם יראו את סבא, יהיו על ידו. הזכירו את פסח, שאנחנו זוכים שנים, כמה היא לא ויתרה, כמה היא שמחה בזה. היא אמרה, זו הזדמנות שמקבלים מהאבא, הזדמנות ללמוד, לראות, להרגיש. היא כל הזמן הרגישה את זה, ודיברה על זה, ושידרה את זה כל הזמן. התואר האחרון, אני חושב, זה הרבנית, כמו שהזכירו. אמא הייתה סבתא ואמא לכל התלמידים הרבים, מי שיודע יותר ומי שיודע פחות, פשוט מסירות שאי אפשר לתאר, ממש בכל מה שצריך, שוב בשותפות עם אבא שליטה כדי לגדל את התלמידים, ולומר להם מה שצריך בחינוך ובשלום בית, ולעזור במוסדות ובשידוכים ובכל מה שהיה צריך, פשוט בלי סוף. היו מדברים שעות עם אמא, טוב, אני צריכה לדבר עם זה, ואני עסוקה עם זה, וגם זה, כדי שלא יפריעו לאבא, אז אני מנסה לדבר, ואני מנסה לעזור, ואם צריך אני אשאל את אבא. הבנים, התלמידים הרי אלו כבנים, ממש כפשוטו ממש. אמא זכינו להיות איתך הרבה שנים, אמא סבתא, בשנים האחרונות, להרבה כיבוד הורים. גם אני זכיתי, ברוך השם, בזכות החברות עם אבא שליטה. אני צריך גם לבקש סליחה בשמי ובשם המשפחה, מי שרוצה גם. לפעמים ציירתי, אמא הייתה אומרת לי, אבא מחכה, אבא בחדר, אבא יושב. שוב, זה היה כל מה שאכפת לה. ובתקופה האחרונה, שגם הייתי עסוק הרבה פעמים בדברים טכניים, שזכיתי ברוך השם, אז לפעמים אולי הייתי עסוק בדברים שלא כל כך היו נעמו לה, היא אף פעם לא התלוננה על זה, תמיד הסכימה, אם תני אומר אז אני עושה את זה. אבל אני מבקש סליחה אם לא עשיתי את זה כמו שצריך. בהזדמנות הזאת אני חושב שחייבים להודות לכל מי שכל כך טרח והיה מסור לאמא ולאבא שליטה, שזכינו לכל האחים והאחיות והגיסים והגיסות ונכדים ונכדות, שאי אפשר להזכיר כל אחד בנפרד כרבים הם. אבל רק קודם כל גם לאשתי שאפשרה לי לזכות כל כך הרבה בכיבוד הורים, על חשבון שעות וימים וחגים וכל מה שרק צריך.
ואת גיסתנו היקרה, תמי של בנצי, תמי כץ, כמה מסירות, לא פחות מבת ויותר. הנכדה אסתי אלפר שזכתה והייתה כל כך הרבה עם אמא, והנכדים דוב יקר מיונתן כץ, אם שכחתי מישהו אז גם הוא, תודה לכל אחד ואחד. אמא, תמיד דאגת כל כך לאבא וכל כך דאגת לכל אחד מאיתנו, אז תמשיכי בבקשה להתפלל על אבא שלי קודם כל, שיהיה לו את הכוחות להמשיך ולגדל אותנו ולהוביל אותנו ולהרבות כבוד שמיים, וכמו שהוא הזכיר, לקבל את פני משיח צדקנו במהרה, וגם לכולנו ולבנים ולתלמידים ולנכדים ולנכדות וגם לי בתוכם. אז תתפלל לי על כולנו, בעזרת השם שיתגדל ויתקדש שמי רבה. הגאון הרב אזרחי, ראש ישיבת מיר. יש פה מדרגה. איפה היא? אשת חיל מי ימצא, ורחוק בפניני מכרע. זה לא עניין אותה בכלל, העניינים האלה של הפנינים. גמלת טוב ולא רע, כל ימי חייה. כותב התרגום, פרעתה טבע. היא לא הרגישה שחייבים לה משהו. היא כל הזמן צריכה לפרוע את החיוב שלה. כל ימי חייה. אבל אחר ששמעתי את כל מה שדובר פה, אני רוצה להבין מה בעצם שמענו כאן. מה בעצם שמענו כאן? צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריות. וגם להם יש חסד. אבל הקדוש ברוך הוא ייחד עם אחד, שהעם הזה הוא בן של הקדוש ברוך הוא. מה משמח את הקדוש ברוך הוא? מה משמח? אם מישהו רוצה לתת לי מתנה ואני לא רוצה לקבל, והוא מתעקש, אז אני אומר, תן לבן שלי. אם אתה נותן לבן שלי, זה משמח אותי. היא הרגישה כל הזמן, ולכן זה דחף אותה כל כך הרבה לתת, מפני שכל נתינה שלה, אם היא שמחת את בורא עולם, אין שמחה יותר גדולה מזו, מאשר האב מרגיש שמשמחים את בנו. כך הרגישה כל הזמן, ולכן זה פשר הנתינה שלה, לתת ולתת ולתת. ודאי רצה לתת, אבל לשמח את בורא עולם. מה זה כבר חיים חיים ארוכים פה, 120 שנה. מה זה לגבי חיי נצח? צריכים להכניס את זה בשביל להבין את הדבר הזה. כל הבריות הם עושים מעשה, אבל זה לא נוגע, זה נגמר פה.
אבל מי שמשמח את הקדוש ברוך הוא, אז זה לא נגמר פה. זה ממשיך לנצח, נצח נצחים. אז מה בכלל יש לדבר על החיים פה? על הקשיים פה אם ישנם. מה זה לעומת הנצח? ככה אני אבין אותי את הנתינה. ואני את כל השנים לא זכיתי להיות בן, אבל ראיתי כל השנים, הרבה שנים, את האהבה לתת ולתת. ואני מבין שהכוונה היא לשמח את בורא עולם, לא רק לתת לשני, מפני שאני נותן לבן שלו. אז אפילו אם ישנם קשיים, לכל אחד ישנם קשיים כאן, אפילו 120 שנה, אבל מה זה כבר לגבי נצח? וכך היא חינכה את כל המשפחה. כמובן, מורי ורבי, שיבדל לחיים טובים וארוכים, הכהן רבי יעקב, הכהן. זה היה כל המוטו שלהם. ואני ראיתי שהבנים מבינים, והם הרגישו, אבל אל תחשבו שרק עליכם. היא אהבה כל אחד, אבל היא תמיד הייתה משמחת את בורא עולם, מפני שהוא גם כן בן שלו. וכל מה שעושים כאן הלאה, המשפחה הרוממה הזו, שרוממה חלק גדול מכלל ישראל, חלק גדול מכלל ישראל, ואי אפשר אחרת אחרי שהם בנים של אצילים, של צדיקים, של מסורים, אז הם דבקים בדבר הזה. אז איזה מתנות היא תקבל כל הזמן, כל הזמן. עוד נצחיות ועוד נצחיות. אני רוצה להיזהר לא להאריך. אבל כמי אנחנו מבינים פה, אני לא מבין, אבל אני מבין שאני לא מבין. שרואים עכשיו כל המהלך כאן, שאנחנו די קרובים, אנחנו די קרובים כבר לישועה. הרי הרמב"ם פוסק שמי שאינו מצפה לביאתו הוא אפיקורס. אנחנו מצפים ואנחנו רואים. אז בקרוב הפרידה הזו לא תהיה פרידה ארוכה, תהיה פרידה קצרה. בקרוב נזכה לביאת גואל צדק, לתחיית המתים. להרמת קרן התורה, ונזכה לביאת לתחיית המתים במהרה בימינו, אמן. אנחנו עומדים לפני הדובר האחרון. הרכבים שמפריעים לרכב החברה קדישה לצאת ולפנות שמאלה, בבקשה לבוא ולהזיז את הרכבים. חתנה הגדול הרב שיפמן.
איגרת הרמב"ן מתחילה, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת, ובזה תנצל מן הכעס ותגיע לענווה. ואז אומר הרמב"ן, וכאשר תעלה על לבך מידת הענווה, וכאשר תנצל מן הכעס, תעלה על לבך מידת הענווה, תיתן לבך תמיד מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי. יש פה שאלה גדולה. הרב וולבה אומר שהאיגרת הרמב"ן זה סולם כדוגמת הסולם של העבודה של המסילת ישרים. אני שואל את השאלה, בשביל להגיע למאין באת ולאן אתה הולך צריכים כל כך הרבה הקדמות? לדבר בנחת, לנצל מן כעס ולהגיע ענווה, ואז תדע מאין באת? יש מישהו שיכול להגיד איזה צד אחר מאין באת? מישהו שפעם היה בהלוויה, יש לו צד אחר לאן אתה הולך? אבל באמת הלשון של הרמב"ן מדויק מאוד. הרמב"ן, כל אחד יודע בדיוק מאין באת ויודע לאן אתה הולך. אבל הרמב"ן אומר, רק אחרי כל ההקדמות האלה, תדבר בנחת, תנצל מכעס ותגיע לענווה, ואז תגיע למצב, איך תגיע ליראה? כי תיתן אל לבך תמיד מאין באת לאן אתה הולך. א', תיתן אל לבך, וב', תמיד. וזה בלי כל ההקדמות האלה אין את זה. אדם לא חי לא את מאין באת, הוא לא רוצה לחשוב על זה, לא רוצה להרגיש את זה, לא רוצה להיות שם, וממילא וצריכים את כל ההקדמות האלה. אני לא רוצה להאריך, אבל תתנהג תמיד, דבר כל דבריך בנחת לכל אדם. ראיתי פעם באיזה לוח, לא חרדי אפילו, לא משהו זה, היה כתוב שם שהבית בעולם הזה, גן עדן, זה הבית של אדם טוב. וראיתי השלום מכבר מישהו שאומר שיש עוד מקום לשים כבית, לא רק בכותל המערבי. בבית שיש שם שלום בית, ויש שם שכינה, בית שיש שם שכינה, אפשר לשים שם כבית לך. זה הבית של מורי חמי. אני לא צריך, כולם יודעים מה מדובר, אבל זה בית שאפשר לשים שם כבית לך בבית הזה. זה משהו שבעצם אני יודע, כשאנחנו מסתכלים אחורנית, זה משהו שהוא בלתי נתפס. בלתי נתפס, אף פעם לא הבנו את זה, את המסירות העילאית הזאת. גדלנו, תמיד הייתה לי הרגשה, כשמדבר על מורי חמי, כמו איזה קברניט שיכול לנסוע על חסקה בלב ים, ושום גל לא יכול לעצור אותו. עם כל גל הוא מתמודד, מטפס עליו, מתחתיו מזז, ואף אחד לא מרגיש שום זעזועים ושום נענועים. עוברים בחיים כל מיני מצבים, והכל, והבית הזה כמו מגן חומה מסביב, הכל תמיד בנחת ותמיד עם הכיוון, תמיד לאן אתה הולך, הכל ביחד. גם לא מנוחת הנפש של אדישות, לא מנוחת הנפש של התעלמות, ההפך הגמור. הכל התמודדות עצומה, והכל עם מנוחת הנפש שאין כמוה. איפה יש כזה דבר בכלל? זה רק מדרגות של אמונה שאנחנו לא, אין לנו השגה בזה בכלל. והסבתא עליה השלום, המסירות שלה, והכל כמובן מאליו, כשור לעול וכחמור למסעוי, מהרגע הראשון, דבר על לידות וקשיים והתמודדויות וכל דבר, טלפון לסבתא והדגים כל שבת וכל הדברים. והסבתא פעם סיפרה לי שאחד החתנים החשובים הפסיק בפעם אחת לקחת דגים ממנה כשהוא קלט איזה עבודה שזה. כשהיא פעם התברר לו איזה עבודה שזה בשבילה, אז הוא הפסיק לקחת את זה. אבל אנחנו, הכל, זה רק עכשיו אנחנו יכולים, כשאדם נמצא בתוך דבר, הוא לא יכול להקל את זה. אבל פה ראינו גם בתוך הדבר, על כל הדבר הזה. אני לא רוצה להאריך, אנחנו פשוט חייבים את החיים שלנו לסבתא, ושיבדל לחיים טובים וארוכים לסבא, ומבקשים שבמהרה נזכה לתחיית המתים, אמן. הבן הגדול. עכשיו?
תמשיך לקרוא. זו. מי הבן שלי? אתה אמרת כבר ברכה? שם מלכוס. אמרת בשם מלכוס כבר? תוך קצת. שתי ידיים. עזור להם הסכין. זה המסכין. עבר כבר את התפן, אז צריך לגלות את הלב. הוא קרא. עד שיגלה את ליבו. אחד יכול לקרוא להשם. אתה לא בירה. עכשיו דיינו אמץ בשם המלכוס. לא רוצה. מלך אוי לו, דיון האמס. אמן. בצד השני. פה עומד. חננאל ולפרש. שנייה רגע, קודם כל בנים, נצאים בבית, נשים יעשו בבית, נשים בבית, לא עושים נשים בפרסיה. בבית, כן, דיברתי עם הבנים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ליד האמס. גם בצ'ן? אחדים גם, אפשר. כן? שניין שלו? טוב. זה? שניהם. אחד. מה? שתי ידיים תוצא. אחדים. לא, אחדים לא. בשעת זמן זה עושים, לא, זה כבר לא עושים. שנייה רגע. בגד אחד, או חולצה, בגד אחד. אתם יושבים בחליפה כל היום? כן. צד שני. צד ימין. בנים זה הוא עובד בזה בנים זה בלב. בירכתם כבר? עתו אדוני אלוהינו מלך העולם דיון האמס. אמן. תעזור. אוקיי, מי עוד צריך? הבעל. לא, זה לא קריאה. קריאה צריכה להתחיל מלמעלה. חייבת להתחיל מלמעלה. גם אצל בעל? מה? כולם. זה קריאה. קריאה חייב להתחיל מלמעלה. לא צריך לפתוח למעלה. רק לפתוח. אתם יושבים לקרוא רק את החולצה או את החליפה. אחד מהם.
בירכתי. מוישי, תכפתר אותו חזר. סיימנו עם כל הדברים, כן? הקביו בן מעלה לאלוהים אריסתכל בשלוישו דבורים ועינתו בו לידי אבירו דם יין בו סולנתו הילך ולפני מיעתו סדלי תן דין וחשבון מיין בו סומדי בסולנתו הילך למקומו פורימו וסוילאו ולפני מיעתו סדלי תן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלוכים הקדוש ברוך הוא והוא רך ומכפר אובוין ולא ישחית והרבו להושיב אפוי ולא יויר כל חמוסוי קדיש יהיה שלמה קדיש שמי רבו בעולמו דברו קירוסי והמליך מלכוסי בחיי חול ויוי וחול ובחיי לכל בית ישראל בגורו זמן קורי ואימו עומד שמי רבו יסבורך וישתבח ויספואר ויסבורך ויסנסי ויסדור ויסעמד ויסענול שמי קודשו בריחו ואילו לנקום בחוסו ושירוסו תושבחו וזכירוסו דאמירון בלמו ואמרו אמן יהי שלמה רבו נשמע יורך חיים עולנו ועל כל ישראל אמן אוי זה שלוי נבואו יעשה שלוי עולנו ועל כל ישראל אמן זה קצת ללכת. אתם רוצים לנסוע איתנו באוטו עם המנוחה? אז בבקשה, בואו תיתנו לו לעבור. אסור, לא. מה? הולכים, אין שום בעיה. מסע הלוויה יוצא לגוש זין. אנחנו ניסע לאט לאט, הציבור הולך אחרינו ברגל, הכהנים שישגיחו מהעצים.
Amen.
רבו ישי הכהנים להשגיח מהעצים, בבקשה רבו ישי להשגיח מהעצים הכהנים. איפה זה פה? איפה זה עכשיו? איפה הקבר הפתוח? איפה זה הקבר? אם אפשר בבקשה לתת להם סימן אשדוד. נשים את שתי הבעלות או בעלה אחד? מה? סליחה שנייה, תסתכל פה מקום אחד שנייה. להיכנס, להתקדם ולהניח את עוד. נניח את זה פה.
להניח על הרצפה. להניח ולצאת החוצה. כל הכהנים יעמדו עכשיו מאחוריי. ניתן להם לתת רגע שימות את שנייה. אם אפשר לקחת ראוי, ניתן להם? הם יוצאים. הרב, אם רק טיפה אחורה, שנוכל לסדר פה. שרה זהבה בת רפאל הכהן, אנחנו מבקשים ממך סליחה ומחילה. אני מבקש כל הילדים אחורה, בבקשה. קצת אחורה. והוא רחום, מכפר עוון ולא ישלים, והרבו לא ימפוי ולא יויר כל חמותוי. והוא רחום, מכפר עוון ולא ישלים, והרבו לא ימפוי ולא יויר כל חמותוי. והוא רחום, מכפר עוון ולא ישלים, והרבו לא ימפוי ולא יויר כל חמותוי. לא, תן להם לחסות. מה אתה רוצה להשתמש במה? בזה או בזה? יש פה מחר את הדאבל עליון. אז מה אתה רוצה להפעיל? את מה? שיחסו מזה קצת.
אז הבנים יכולים לזרוק טיפה חול, יעצרו. השאלה אם זה נשאר. מישהו יכול להביא שם את המהדרים מהאוטו בבקשה? שכוייך. כן. רבוי, מי שאתה ילך אחורה, בבקשה. ורק אתם תצאו אחורה. ותביא את המהדרים. קצת, זהו, תעביר הלאה, הרב. לא, תעביר הלאה. רבוי, מי שחיצה שילך אחורה, זהו. זהו, רבוי, יש מישהו בפנים. מספיק, זהו, לעצור. שים בלב. אני נכנס לחצות, אני מדבר לחצות. מיכתום לדוד שומרני אל כי חוסיסי בוך אמרת לאדוינוי אותו תויבוסי ולולכו לקדוש מה שמורץ אימו ודירי כל חפצי בום ירבו עצבוי סמכר מהור ובלעשי נזכם איתום ובלעשו שמוי סום על ספוסו אדוינוי מנוספר כי בכוי סייסו תוימר גוירולי חבולים נופלי ליבני ממף נחלות שופרות חבורך את אדוינוי אשר יעוצון יפלי סיסון את יויצוי ביסי אדוינוי לנגדיתו מתקממיני בלמוי לא חיים סומך לי במרגל כבוידיה בצורש כאן לבטח כי לא יסעדו נפשי נשחויל לא יסיתן חסית כל ירוי שוחס לא ידייני אוי רח חיים סוי ועשמוכו יסס בונכו נאימויס במנחו נצח קדיש יש לו אמן
ימים שויכן במרוי מממצי מנוחו נכוינו על כנפי השכינו במעלויס קדושים וטהורים כזויה ורוקיה מהירים ומזהירים לנשמע סורי זהב ובס רפואל הכהן שהולכו לעולמו בעבור שבני משפחתו מספללים ונויסנים בלי נדר צדוקו בעד אזכורס נשמוסו בגן עדן תהי מנוחסו לא כן בעלו רחמים יסתירו בסייסר כנופיו לעולמים ויצרוי בצרוי רחיים אס נשמוסו אדוני הוא נחלוסו ושונוח בשולם על משכבו ונוים אמן. שר הזהב הבס רפואל הכהן בשם החבר'ה קדישה בשם החברים והחברות שהתעסקו בך בשם המשפחה בשם הידידים והקרובים אני מבקש ממך סליחה ומחילה אם חס ושלום פגמנו איזה דבר בטהרה בנשיאת המיטה או בתיקון הקבר סלחינה לנו כשגגאי כל מה שעשינו היה לכבודך על פי מנהגי ירושלים עיר הקודש אנו פותרים אותך מלהיות חברה בכל חברה או אגודה איזושהי לכי בשלום ותנוחי על משכבך בשלום ותעמדי לגורלך לקץ הימין היי נא מליצה טובה בעד המשפחה בעד הידידים והקרובים בעד כל עם ישראל הנתונים בצרה ובשביה וחיים ושלום יהיה לנו לכל ישראל עד ואוילום אמן תהי נשמוסו צרורו בצרוי רחיים. אני מבקש מקהל הגברים לעשות פה שתי שורות לנחם את האבלים. צריך להחליף נעליים לפני השורה אם יש לכם דקות אם לא הולכים בלי נעליים.
בואי אפשר לעשות שתי שורות, בבקשה. אני רוצה להגיע. בואי אפשר, אם לא תעשו שתי שורות, לא יהיה אפשר לעבור. שתי שורות, מבקשים לעשות שתי שורות. פה, שתי שורות, שורה פה, שורה תפתחו פה, שורה פה, תעביר פה, למה אומרים עמוק ומנחם לפתוח את השורה. תחוף קצת, תחוף קצת את המקום. כן. יכול ליפול. איך תעזור לו? לא נכון, אבא שלי מאחורי. תוכלו לעבור בצורה מסודרת. לא. המוקרים מלכים אצלם בסוף שער הבית זה לא מיתולוגיה. המוקרים מלכים אצלם בסוף שער הבית. Thank you.
Gracias.